שלום שלום לכם מאצטדיון טדי. מאוד מרגש כאן במחזור השלישי. ערב נעים, ערב מאוד מאוד נעים, יש רוח קרירה כאן, והפועל קטמון ירושלים מארחת היום את הפועל רמת גן גבעתיים, שתי קבוצות שניצחו במחזור הקודם, זה היה המחזור השני, שתי קבוצות שכבשו אז שלושה שערים. שם מקונן, דיברנו עליו מקודם, והכדור שם מקפץ ברחבה, המצב הוא מצוין עכשיו, וזה שער עצמי, כן! רבותה, יויד כהן, יוידה כהן, מלא ליתרון את הפועל רמת גן מול הפועל קטמון, הביתה הזאת של יויד כהן, הנה הוא. הולך, בועט בכדור, לא, הכדור פוגע בשחקן הגנה של קטמון וחודר אל השער. הרחקה לא טובה שמה של מאיו. קבוצת האוהדים השנייה של העיר, הקבוצה בצהוב, שפתחה היטב את ה... או רגע, בוא נראה עכשיו את ההזדמנות הזאת. הנה ההזדמנות, נורו, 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 פנימה! לרמת גן, ג'וד נורו שהגיע אליה ממרמורק, שם שירק שנה שעברה והיה מצוין, חותם אצל האורדונים ומעלה את הקבוצה של בני בן זקן על הלוח. התוצאות 2-0 לרמת גן מול קטמון במתפרצת מהסרטים. בן בן אשתי, התקפה של קטמון מצד שמאל, מסירה טובה, זיסו לאגדה, והנה ההזדמנות, איזה גול! אגדה! הלו, השטה? עוד מעט אנחנו נראה מי כבש את השער. אגדה, אגדה זה שכובש. וקטמון מצמקת. לאחת שתיים. דנין שולח את הכדור הזה לצד השני, והנה יש כאן עכשיו מצב, רוג'ה, אדיס, והנה מצב לשער, כן! הקפטן, הקפטן הראל שלום עושה לכם שולם עליכם, שולם עליכם, 2-2 קטמון חוזרת. איזה שער יפה, גם השער יפה במשחק עד כה. ואנחנו בתוך הדקה 73. הראל שלום עושה את זה, תראו איזה יופי של מבצע. הכדור הזה שם טעות בהגנה, מורחק לא טוב, ושלום עם רגל שמאל פצצה כמו סכין, חותך את ההגנה ושולח אותו לפינה הימנית. וזהו זה. הסתיים המשחק, 2-2. אחלה משחק, התחיל קצת צולע, אבל בסופו של דבר קיבלנו יבול נאה. בדקה ה-19, הוואקה השאטה בשער עצמי העלה את רמת גן ל-1-0. ג'וט נורו הגדיל ל-2-0, ואז הגיע וויליאם אגד, הדקה 41, סימק לזכותה של קטמון, ובדקה ה-72 הראל שלום עשה שולם עליכם וקבע את תוצאת המשחק 2-2.